אנחנו נמצאים בשבוע שקוראים פרשת ויגש וברוב השנים פרשת ויגש היא המקדימה את עשרה בטבת אני רוצה לומר רק נקודה אחת על עשרה בטבת אפשר לדבר על זה שיעור שלם אני רק רוצה לקחת נקודה אחת התענית הזאת עשרה בטבת היא התענית הכי קצרה שישנה מהתעניות כל התענית הזאת בערך 12 שעות מתחילה פחות או יותר בחמש בבוקר ומסתיימת בחמש פלוס אחרי צהריים זה הזמן לפנות ערב זה הזמן שזה נגמר כל התענית הזאת 12 שעות 12 שעות זה לא תענית מדבר בחורף ברוך השם אנשים לא צמאים זה לא אותם דברים שיש לך בקיץ התענית הזאת קצרה מאוד אבל כולנו יודעים שהתענית הזאת היא החמורה ביותר מכולם למרות שיש לך תשעה באב שמתחיל מערב קודם תענית של 25 שעות עם חמישה עינויים למה זה שם? זה נושא בפני עצמו למה זה נושא חמור? מה כל כך חמור כאן? רבי דוד אבודרהם כותב שאם התענית הזאת הייתה חלה בשבת מתענים בה בשבת עכשיו זה לא חל בשבת זה חל רק ביום שישי ביום שישי לפני שנתיים היה צום עשרה בטבת לפני שנתיים צמנו עשרה בטבת ביום שישי ונכנסים לשבת מעונים מה יש בתענית הזאת שהיא כל כך חמורה? אומר החתם סופר כל תענית אחרת מזיזים אותה אם היא חלה בשבת תשעה באב חל בשבת עובר לראשון שבע עשר בתמוז חל בשבת עובר לראשון צום גדליה חל בשבת עובר לראשון כל דבר עובר לראשון התענית היחידה שלא זזה זה עשרה בטבת למה? כי שם נאמר בפסוק יום אומר הפסוק בספר יחזקאל בסוף ספר יחזקאל במלכים אומר הפסוק בעשירי לחודש העשירי בעצם היום הזה שמח מלך בבל ירושלים, מה כתוב? בעשירי לחודש העשירי יש תאריך מדויק כאן כתוב צום הרביעי, צום החמישי, כאן כתוב בעשירי לחודש העשירי. מה קרה? סמך בן לבבל, ואיבן מהסביב דייק ובנה חומה. מופיע תאריך. נאמר גם בעצם היום הזה כמו יום הכיפורים. בעצם היום הזה טענו את נפשותיכם. כמו שיום הכיפורים דוחה שבת, ככה אותו דבר גם עשרה בטבת דוחה שבת. על פי החשבון הזה. למה? מה קרה? אומר החתם סופר, ואני אומר את זה בקצרה, אומר החתם סופר יסוד אדיר. דע לך! אומר החתם סופר. למה אנחנו מטענים בשבת? כתוב, יש מצוות עונג שבת. איך אתה מבטל מצוות עונג שבת? למה? אומר איך אתה מסופר? על צרות שעברו לא מטענים בשבת. תשעה באב נחרב הבית, קרה בעבר, לא מטענים בשבת. שבעה עשר בתמוז נפרצה החומה בבית שני, לא מטענים, זה קרה בעבר. צום גדליה, גדליה בן אחיקם נרצח, זה היה בעבר, אז זה אתה לא מחלל שבת. אבל על דברים של עתיד אתה מחלל שבת. איפה? ביום הכיפורים אתה רוצה לבטל גזרות שאולי נחתמו עליך בראש השנה. וחותמנו, אתה רוצה לשנות את הגזרה, תחתום אותנו לטוב, אתה מתענה גם בשבת. למה? כי עונג הוא לך. זה העונג שבת, שאתה מבטל את הגזרות שנחתמו עליך. אדם חלם חלום מהחלומות שמתענים עליהם. מתענה בשבת. למה מתענה בשבת? למה הוא מבטל עונג שבת? כתוב בהלכה עונג הוא לו! לא. אם נגזר עליו מהחלומות האלה שהם חלומות נוראים, לא חלומות פשוטים, חלומות רעים שמופיע בשולחן אור שמטענים, חלומות שמבשרים דברים נראים מאוד, אז מה עושים? חלום כזה אתה מתענה גם בשבת כדי לבטל את מה שראית בחלום. עשרה בטבת כותב החתם סופר חידוש עצום. אומר החתם סופר מופיע בכמה מקומות בספריו וגם בסידורו. עשרה בטבת יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה של ודן. האם השנה שנת תשפ"ג ייבנה בית המקדש או לא. בכל שנה ושנה בעשרה בטבת, הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו, כמו בפסח נידונים על התבואה, ובסוכות נידונים על המים, בשבועות על פירות האילן, בעשרה בטבת נידונים על בית המקדש. היות וזה דין עם השנה בבית המקדש, ואתה רוצה לבטל את הגזרה, שכל מי שלא נבנה בימיו, כאילו נחרב בימיו, ואתה רוצה לבטל את הגזרה, אומר ריבונו של עולם, כמה אנחנו יכולים? אנא ממך, אבינו שבשמיים כבר אלף תשע מאות חמישים וכמה שנים שאנחנו מחכים לבניין הבית השלישי ריבונו של עולם אנא ממך אומר החתם סופר תראה עשרה בטבת החל המצור בבית ראשון בית ראשון כבר נגמר התחיל בית שני המצור בבית שני התחיל בכ"ב בניסן בכלל <אז, אז מה אתה שומר עשרה בטבת? אומר אותו יום נשאר לדורי דורות כי זה היום שבו הקדוש ברוך הוא דן מה יהיה בשנה הקרובה האם בשנה הקרובה ייבנה בית המקדש או לא ייבנה בית המקדש זה הדיון שלנו ולכן היות וזה הדיון שלנו לכן צריך לדעת שכל אדם בעשרה בטבת חוץ מהתפילות וחוץ מהסליחות שכולם אומרים כל אחד צריך לשבת עם עצמו שעה אחת להתייחד עם קונו בבקשה פרטית לא מהמילים שתיקנו לנו אנשי כנסת הגדולה לומר בסדר התפילה מעצמו ריבונו של עולם אנא ממך כל כך הרבה שנים אנחנו כבר מחכים שתשלח לנו את משיח שתתקנו שתשלח לנו את בית המקדש אין לנו כבר כוח להמתין או לחכות אל היום הגדול שנראה בעיני בשר ותחזינה עינינו בשובך לציון ורחמים הבית השלישי יכול לרדת ברגע אחד מה אומר רש"י במסכת סוכה הוא יורד שלם אין ועדה עירונית ולא ועדה מחוזית זה יורד על השופטים עצמם על הראש ובונים את בית המקדש ברגע אחד אז אלא ממך ריבונו של עולם בבקשה סור מאחרון אפיך וינחם על הרעה לעמך ריבונו של עולם, בבקשה ממך, הגיע העת שייבנה בית המקדש וכל אחד ואחד יזכה לראות בעיני בשר, בשוב השם ציון, בביאת גואל צדק ובבניין בית הבחירה במהרה בימינו אמן ואמן